אני צריכה עזרה, חטפו את אבא שלי. בת כמה את אלה? רגע, אלה, שנייה. בת כמה את אלה? 23. ולמה את אומרת שחטפו את אבא שלך? כי ראיתי תמונה בטלגרם מחדשות עזתים של תמונה שלו בעזה. כנראה שאמא שלי הייתה איתו וסבתא שלי שמעה על זה, אז היא נסעה אליהם גם הביתה והוא ניסה להגן עליהם, אז לקחו אותו לעזה. לקחו אותו. ראית את התמונה של אבא שלך ראיתי את התמונה של אבא שלי בעזה. את בטוחה? יש בלי בגדים, אני לא יכולה. כן, זה אבא שלי. הוא כתב לי שנכנסו וחוטפים אותם, והוא כתב לי, ואני לא היה לי מה לעשות עם זה, לא היה לי מה לעשות. איפה אמא שלך? איפה סבתא שלך? הם לא עונות, אני לא יודעת, הם לא עונות. אין לי מושג. אף אחד לא עונה.